סביר להניח שלא שמתם לב בגלל המלחמה והכל, אבל ממש עוד רגע מתחילה עונת הפריימריז בבחירות לנשיאות ארצות הברית. ואם לא יהיו הפתעות של הרגע האחרון, נקבל דו-קרב חוזר בין ג'ו ביידן לדונלד טראמפ. So you have a war that's going on, and you're probably gonna have to let this play out. בזמן שטראמפ דוהר קדימה בסקרים, ביידן מדשדש מאחור. בעיקר בגלל המצב הכלכלי והמאגרים ששוטפים את המדינה. So you helped Joe Biden get elected? I did, yes. What about 2024? I will not vote for Joe Biden, not this time. אפשר היה לחשוב שהמלחמה בארץ תעזור לביידן לשדר מנהיגות. אבל נכון להיום, 57% מהאמריקנים חושבים שהוא מנהל את העסק הזה לא טוב. ו8% חושבים שטראמפ היה עושה את זה יותר טוב ממנו. But think what our country would have been like if the election had not been rigged and sown. Just think of this. Israel would not now be under attack, would never be under attack. אז איך משפיעה מלחמת חרבות ברזל על הסיכויים של ביידן לזכות בכהונה נוספת? ועד מתי הוא ימשיך לשחות נגד הזרם? בואו ננסה לגלות. 11 ימים אחרי תחילת המלחמה, הגיע לכאן ג'ו ביידן לביקור מרגש. The people of Israel live. The people of Israel live. הוא נתן לנו חיבוק חם כמותו לא קיבלנו מאף נשיא אמריקני לאורך ההיסטוריה. You don't have to be a Jew to be a Zionist, and I'm a Zionist. הבעיה היא ש-2024 היא שנת בחירות, באמריקה כמובן. ויש לא מעט מצביעים במפלגה הדמוקרטית שחושבים שהחיבוק של ביידן לישראל חם מדי, אפילו רותח. Gaza is a graveyard for children, and yet Biden continues to reject an unconditional ceasefire. נתחיל מהמצביעים הפרוגרסיביים, האגף השמאלי ביותר במפלגה הדמוקרטית. הם כועסים על ביידן פעמיים, לא רק בגלל המילים החמות שלו על ישראל, אלא גם בגלל שהוא שלח לכאן יותר מ-200 מטוסי תובלה, עם תחמושת, נשק והכל. הפרוגרסיביים טוענים, If the witness will suspend, and I ask that everyone again respect this hearing, we will suspend until the room is cleared. אצל הקהל הצעיר, אלה שצועדים כל יום בקמפוסים וצועקים from the river to the sea, ולא מעט מהם מצביעים למפלגה הדמוקרטית, המצב של ביידן גרוע הרבה יותר. 75% מהם בטוחים שהוא לא עושה עבודה טובה. ובהקשר לסכסוך הישראלי-פלסטיני, רק 27% מביעים סימפתיה לצד הישראלי, 46% לצד הפלסטיני. ואתם בטח שואלים מה קורה עם המצביעים המוסלמים? אז בשנות 2020, בבחירות לנשיאות, 60% מהם עמדו לצידו של ביידן. היום רק 17% תומכים בו. We will not support those who support genocide. החשש המרכזי הוא שביום הבחירות המצביעים הפרוגרסיביים והמוסלמים יישארו בבית כאקט של מחאה, וכך יובילו את טראמפ כל הדרך אל הבית הלבן. 50,000 Muslim voters plus will not be voting for President Biden in the upcoming 2024 election. This is not a faint promise. This is a guarantee. אז לאן כל זה הולך? כמו כל פוליטיקאי, בסופו של דבר, ביידן תלוי בבייס שלו, לטוב ולרע. אז מצד אחד, יש יותר מצביעים דמוקרטיים מאשר רפובליקנים ברחבי ארצות הברית. מצד שני, בגלל שיטת הבחירות האמריקנית, מספיק גם הבוחרים דמוקרטיים חמוצים שלא יוצאו להצביע ביום הבחירות באחת ממדינות המפתח, והופ, ביידן מפסיד. אז נכון, כנראה שביידן באמת אוהב את ישראל, ומוכן אפילו לעצבן חלק מהמצביעים במפלגה שלו כדי להמשיך ולעשות את מה שהוא מאמין בו. אבל די ברור שהשעון מתחיל לתקתק לאחור. הבחירות לנשיאות התקיימו ב-5 בנובמבר, זה עוד הרבה זמן, ולא בטוח שכל מי שמאוכזב מביידן היום יישאר כזה. ככל שהבחירות התקרבו, המנגינה מוושינגטון צפויה להשתנות. ואל תתפלאו אם נשמע כל מיני דיבורים או קולות על שתי מדינות או מדינה פלסטינית ועוד כל מיני לעיתים מהניינטיז.